האם אישה יכולה לברך ברכת המזון להוציא את בעלה, להוציא איש גדול ידי חובה? היא תברך בשבילו ברכת המזון. והדבר הזה, מחלוקת ראשונים בהבנת הסוגיה בברכות בדף כ עמוד ב. שם בגמרא באמת זה בעיה ששאל אותו רבינה לרבה האם נשים חייבות ברכת המזון מדאורייתא ומדי רבנן? ורבה השיב לו כן, נאמר בבריתא באמת אמרו אבל בן מברך לאביו ועבד לרבו ואישה לבעלה ודחה את זה רבינה אומר אולי מדובר שם שאכלו שעורא דרבנן מפני שכתוב שם שבן מברך לאביו וכי הבן הוא חייב מדאורייתא בן קטן קטן לא חייב מדאורייתא ל"ד רבנן אלא מה מדובר כאן? שהאבא אכל רק שעורא דרבנן מה זה שעורא דרבנן? <אכל, אכל רק הזית לא אכל כדי שביעה לכן הבן הקטן מוציא אותו גם האישה יכולה להוציא אותו אם אכל שערע דרבנן, אבל אכל שערע דאורייתא לא. אבל הראב"ד אומר שהסוגיה הזאת, מה שנאמר כאן בגמרא, שערע דרבנן, זה דלא כאיכתא. למה? אם אתם זוכרים, למדנו בשערים קודמים, הראב"ד פוסק כמו משמעות הסוגיה בברכות מ"ט, וגם יש כמה מקומות בפרק שלושה שאכלו, ובפרק יום הכיפורים, וגם מסכת פסחים, שמשמע שם שמחלוקת רבי מאיר ורבי יהודה עד כמה מברך, מתי מצליח לברך ברכת המזון שרבי מאיר אומר כזית ורבי דאמר כבצה ורבי מאיר דורש את זה מפסוק ואכלת זה כזית ושבעת זו שתייה כי אתה רואה שהוא דורש מהתורה שכבר בכזית יש חיוב מן התורה ככה פוסק הרעבד שמי שאכל כזית חייב לברך ברכת המזון מדאורייתא מי שאכל כזית כבר חיה מדאורייתא ככה הוא סובר לכן, הוא אומר מה זה אחת שיעורא דה רבנן? אין שיעורא דה מה אמרת לי אחרי שהורד לרמב"ן הזה, זה לא קילחטה, כי כבר מכזית זה נקרא דאורייתא. אלא ודאי שמסקנת הסוגיה, כמו רבה, שאישה מוציאה את האיש ידי חובה, הרי מהברייתא הזאת. אז שני דברים כותב הרעבד. א', מי שאחר כזית חייב מדאורייתא, ב', אישה מוציאה איש ידי חובה, ברכת המזון, גם היא חייבת מדאורייתא. זוהי שיטת הרעבד. הסכים איתו גם כן הרמב"ן, שאישה חייבת ברכת המזון מדאורייתא. והחיוב כבר מתחיל מכזית גם לאיש, אכל כזית חי מדאורייתא. הרמב"ן מפרש שגם הריף מסכים לזה, כי הריף העתיק רק את המשנה. מה המשנה אומרת? נשים פיטורות מקריאת שמע, שמע מן התפילין, והחייבות בתפילה או במזוזה או בברכת המזון. אז כתוב במשנה שנשים חייבות ברכת המזון, והביא את הגמרא, שורה אחת בגמרא, שהגמרא אומרת למה חייבות בשלושה דברים האלו מה אמרנו? שלושה דברים שהן חייבות, חייבות בתפילה ובברכת המזון ובמזוזה. במזוזה וברכת המזון, שלושה דברים חייבות, זה מצוות עשה שלא הזמן גרמה. אז אומר הרמב"ן, אתה רואה? הרי"ף כתב לך שזה מצוות עשה שלא הזמן גרמה. גם ברכת המזון זה מצוות עשה שלא הזמן גרמה. ולכן פירושו, הנשים חייבות מדאורייתא. אז הרמב"ן לוקח את הרי"ף לשיטתם, שסוברים שברכת המזון היא לאישה, האישה חייבת מדאורייתא. וגם הוא מסכים עם הרמב"ן שמי כזה כבר יש חיוב דאורייתא והסכים איתם להלכה הרשב"א. גם הרשב"א מפרש את הסוגיה הזאת שנשים חייבות ברכת המזון כמו האיש ויכולה האישה להוציא את האיש ידי חובתה בברכת המזון. לעומתם רבנו יונה מבין שהסוגיה הזאת המסקנה שלה שנשים חייבות מדרבנן כמו שהגמרא אמרה אחת שיעור עור דרבנן, לכן האישה מוציאה אותו ידי חובה. אבל אם אחת אחשי עור דאורייתא, האישה לא מוציאה אותו ידי חובה. מה המסקנה של הגמרא? נשים חייבות ברכת המזון רק מדרבנן. ולכן אם האיש אכל כדי שביעה שהוא חי מדאורייתא, היא לא יכולה להוציא אותו ידי חובה. זה הצד השני של הספק, שהאישה חייבת רק מדרבנן ולכן לא מוציאה את האיש ידי חובתו. הוא חייב מדאורייתא, היא חייבת רק מדרבנן. מתי היא תוציא אותו? רק אם הוא אכל כזית שזה מדרב� הוא רבינו סובר של שאחר כך יצא את חיימת דרבנן, כלומר הש... פשט הסוגיה שלנו בדף כף. הרמב״ם והראש כתבו שזה בעייד אלה אפשיטא, זה ספק. הראש אומר זה בעייד אלה אפשיטא, הרמב״ם כותב אישה זה ספק אם היא חייבת ברכת המזון מדאורייתא ומדרבנן, לכן אישה לא תברך להוציא את האיש ידי חובתו. בפני שזה ספק. ספק יצא ממנה, ספק לא יצא ממנה. שלוש דעות בראשונים. נסכם אותה, מה הדעות שיש לנו כאן? הראב"ד והרמב"ן והרשב"א וה... כן? מה הם סוברים? דאורייתא. לעומתם גם הרז"ר, רבינו זרחיה הלוי בעל המאור והרמב"ן והראש כותבים שזה ספק. והדעה השלישית זה שיטת רבנו אינה שאומר שאישה חייבת מדרבנן. איך פסק לנו מרן? מרן בשולחן הערוך בסימן קפ"ו כתב שזה ספק. אם אישה מוציאה את האיש הודי חובה זה ספק. לכן אדם שלא יכול לברך ברכת המזון, אם יש לו איש שיברך לו ברכת המזון, לא יסמוך על אישה. זה ספק אם הוא יוצא מן הידי חובתו. אלא, ייקח איש שיברך לו. אם הוא מסכן חולה, קשה לו לברך. חלוש, שכחת במיטה, הוא כל שיכול לנשום, קשה לו לברך. אז לא יסמוך על אישה שתוציא אותו, כי זה ספק אם יוצא ממנה או לא. אלא אם כן הוא אכל רק כזית, שזה דרבנן. גמרן פוסק, כמאן דאמר שאכל כזית זה דרבנן. שיטת הרמב״ם גם כן ככה. אז לכן אם אחר כזית שזה דה רבנן, רב אז אישה יכולה להוציא אותו ידי חובה. אבל הוא אכה וסבע. <gum> אז הוא חייב מדאורייתא ברכת המזון. <gum> והאישה זה ספק אם היא חייבת מדאורייתא או לא. <gum> אז לכן, אין ספק מוציא מדי ודאי. כיוון שיש ספק שהיא פתורה, אדרבה, ספק דאורייתא לחומרה פירושו שהוא לא יוצא. ספק חומרה, איך אתה יוצא מספק? ספק אתה לא יכול לצאת, שיהיה ודאי. אז לכן, לא יסמוך לא על אישה, אלא ייקח איש שיוציא אותו. ואם אין לו איש... יאמר אחרי המילה במילה, מה שאומר. כמו שבן, כך כותב הרב בן שמברך קטן, שמברך לאביו, איך הוא מקיים את המצווה? מברך מילה במילה, אחרי הקטן. הקטן מברך, וחוזר וה... אחריו, מילה במילה הגדול. אז גם פה, כשהאישה מברך מברכת המזון, יגיד אחריה, ברוך אתה, שם, מילה במילה, ויצא ידי חובה. ואם גם זה הוא לא יכול, ואין לו גם איש שירצי אותו, טוב, אנוס. אנוס יש לו רק אישה, והוא לא יכול לברך בעצמו. ומה יש? לסמוך על השיטות, ראינו כאן פוסקים שאומרים שחייה מדאורייתא, נכון? לסמוך עליהם, אין לו משהו אחר. אבל כשיש לו, אז לא לסמוך על אישה מפני, לדעת מרן, שזהו ספק, כן? רצון שנזכה ללמוד וללמד, לשמור ולעשור.